הכניסה לכרם התימנים, חניונים גדולים, כרמלית, ידוע לכם, או שלא, כל שטח החניות שרואים פה, היו טורי אבנים, בתים כמו שאפשר לראות בכרם, בחלק התחתון יותר כבר היו גם בתים ערבים, לעומת יהודים. הסגנון הישן היפה של הכרם לא כל כך השתנה פה. בהמשך נראה בתים גבוהים, גדולים, ג'נטריפיקיישן. הנה כבר רואים בית שעבר שינוי רציני. לעומת הישן היפה והטוב, רחוב הקושי, רחוב חפשוש. רחוב חפשוש, קודם איתו צומת כנפי נשרים, הבית של דקלון. רוב האוזרי קצת שמאל הצפונה, בית עירם, הצדפים. ורבנות מסוג זה יש בכל מיני נקודות קטנטנות וחמודות. רחוב ישכון, שלמה הכהן, סולימן הגדול, משפחת כהן, הגדולים מכולם. יזהר כהן, שלמה כהן, סולימן הגדול, חופני כהן. אז כולם, איך אומרים? מיסודו של שלמה הכהן, רחוב ישכון. הצד השני זה כבר מה שפעם שכונת מאה שערים. אם אני אומר את זה לקבוצות, מה? לא בירושלים. אז עד 48 הייתה שכונה בשם מאה שערים, ורחוב הכובשים היה רחוב מאה שערים. ומה לעשות? שמסגד וחסנבק צלף ופשוט רצח יהודים רבים באזור, בטח בשכונה הכי קרובה חסנבק, וככה נוטשים את השכונה. הלכתי כל הזמן מדרום לצפון, יש פה איזה אין מוצא. נכנסתי לליורושיב ובקהילת עדן, לפני שוב פעם שמאלה אפשר, או לתוכחי השוק. היה יום שבת, רגוע, שקט ונעים. חובל יושיב, פינת קהילת עדן, תראו איזה בית, סגרון הבינלאומי.